אז פה יש לנו רבע שעה זיקוקים. יש לנו פה רק זיקוקים, ויותר מרבע שעה יש לנו זיקוקים, ואמא שלי מרדימה את אח שלי, הוא נרדם בדיוק, ומסכנה, היא צריכה להקים אותו שוב פעם. תראו את הזיקוקים, וזה כבר יותר מרבע שעה, מטורף. ביי ביי. וזה הדבר הכי חזק ever. חכה עוד דקה. עכשיו תראה, אור ורק. ואנחנו פה מטורף. יש מטוסים בשמיים בטח. אתם לא יכולים לראות את זה טוב, אבל זה מטורף. זה כאילו כתום, פשוט חושך, אז לא רואים כלום. וזהו. נתראה בסרטון הבא, ביי.